ברור. לא, למה רוחות? רגע, למה לקרוא לזה רוחות רפאים? אין רוחות. יש דברים, אין רוחות רפאים. אתה מרגיש שזה חי שם? זה מה שאתה אומר לי? לא. תראי, היה משהו קונקרטי שאני גרתי בבית, שלי היו שתי דירות ולמטה הייתה דירה, זה היה וילה ישנה. למטה גר אדם שהוא היה נאצי לשעבר. הוא יותר נכון היה חייל בחזית הרוסית, אבל כל המהות שלו הייתה נאצית. וזה היה לנו מאוד קשה להסתדר אחד עם השני. הוא היה אדם מבוגר, ואני הייתי אדם צעיר ופרה, ועשיתי מה בראש שלי, כי גם הבית, במהותו היה בית שאני שיפץ, לכן גרתי יחסית בחינם, אז כל האווירה הייתה שונה, ולא היה במקום מסודר. המסכנצ'י כזה גר מתחתיי, והוא היה די אלים אפילו בצורת דיבור שלו, אבל לא, מעולם הוא לא אמר יודן זין זון זו, את יודעת, זה לא היה קטע שהוא... המהות שלו, תראי, היה אז גם בשנות ה-80, אקסל שפרינגר, שהוא נקרא זה ידיד טוב של ישראל, היה קוץ בעין של כל הצעירים. וזה אדם שקרא המבוגר רבנבלד, זאת אומרת, העיתון של שפרינגר. זאת אומרת, ברגע שהעיתון זה זהות מאוד חזקה של תרבות, של מה נכנס לך הביתה. אז אמרתי, אני יכול לדבר פה יום שלם על ממדים. אם את שואלת אותי על רוחות רפאים, כן, שפה נותנים פרס לקיפר, בעיניי זה רוח רפאים הכי גדולה. כי כמו שהגרמנים, שאלת אותי מקודם, אמנים ישראלים, הגרמנים עושים היום סוג של השלמה דרך הראייה של הישראלים על העבר שלהם, ובעצם מאפשרים את המשך הכיבוש פה, בעצם ההכרה כאילו יש פה איזושהי אלטרנטיבה, באותה מידה, כיפר הוא ההשלמה שלנו עם הדבר הכי נורא, שקודם כל עשו מאיתנו חסרי תרבות וחסרי אנושיות, ואז התחילו בהשמדה. וזה אחת הבעיות שלי עם כיפר, שהוא בעצם נצמד לתרבות הכי עמוקה של הניבלונגים, הרבה לפני כל דבר אחר. תראי, דם ואדמה וחציר שנדרס על ידי שרשראות של טנקים משותף גם לישראלים. אני רוצה אבל שנייה לעצור את ההסתכלות עליהם. אני רוצה שתזרוק את הכובע עכשיו בקיר הזה של האומנות פה. כן. שתתחיל כל מה שנאמר קודם, תתחבר לתוך העבודה שלך ולמקום שלך. לא, תראה, אז אני אסגור בנושא הגרמני, כי התערוכה שהולכת להיות באורנים, היא סוג של מעגל גם כן שהתרחקתי ממנו, כי בשנים האחרונות עשיתי פסלים מאוד גדולים. עכשיו ב-16 שנים האחרונות בעיקר עשיתי פסלי חוץ והמעטתי להציג בגלריות. וגם מה שהצגתי, סליחה, היו פסלים בפורמט גדול. ואני צמחתי דווקא שם בגרמניה, בתוך הפיסול הקטן, הזערורי, הדברים העדינים, הדברים שהם שבירים. היחס בין הגוף לבין האובייקט, זאת אומרת, הגוף היה תמיד יותר חזק מהאובייקט. עם השנים, האובייקט נהפך חזק מהגוף, זאת אומרת, היחס השתנה אצלי. ודווקא בורנים, זה מחזיר אותי לתקופה שהייתי סטודנט. אוקיי. השם של מה? השם של גרמני שאתה יכול להתחבר אליו. בעניין של העדינות הזו, שאתה מדבר אליו, השמריריות. תראה, קודם כל היה דווקא אומן אמריקאי שקוראים לו ריצ'רד טאטל. ריצ'רד טאטל לקח, מי שאתם מכירים, זה היה הרבה לפני האוסטריה הזה, שעם כל איך קוראים לו, עם כל האלומיניום, עלי האלומיניום שהוא מוקי כבד, שהוא הציג גם במוזיאון הרצליה. אפשר להזכיר דווקא צלמים. צלמים? כן. תזכיר, אני אשמח. תומס רופי, למשל. לא, תומס רוף עם הפרויקטים, לא, לא, לא. לא, אבל לא, לא, אני אגיד לך לא. אני מיד קושטתי, תראה, הם מבית מדרשו של הזוג הזה, שצילם את כל המונומנטים התעשייתיים. יש פה בעיה, יש לי בעיה. זה לא. תומס והילה ברנט. בכר. בכר, אחים... סליחה. אין זמן. עכשיו נדבר עליך, לא מה אתה חושב זה. בואי, אני פה בשביל לדבר על גרמניה, הלו. זה באמת... התרמיל הזה שאתה סוחב. לא סוחב, אין תרמיל, זה קל לי. ככה, אין שום תרמיל. לעבודה שלך, אין לך תרמיל. תראה, דוד, אני אגיד ככה. היה, מכיוון שאני מעט מכיר את המקום הזה. אתה יושב ברמלה, תזכור. עכשיו בכיסא ברמלה, נסיים עם עיצוב צבאי.
אני עם ביגוד צבאי, נכון. רציתי להרגיש שם חזק. ביער שחור. לא, אין שום בעיה עם רמלה. אבל זה רמלה, זה דיבור אחר. אנחנו, אם אתה רוצה שנפתח את הדיבור, תראה, אני, בוא נגיד כך, אני עומד מולך, אני לא עומד מול רמלה, אגב. שאני פה, אני מולך. אני לא יודע מה זה רמלה. לא, בשיא הרצינות. זה הקיר, אני עמדתי מול הקיר הזה, רציתי להביא עבודה, רציתי להשאיר פה סימן סך הכל, לא מעבר. לא רציתי להתחיל עוד פעם לבנות עם דיבלים ולתלות ומבצע, אגב, מבצע צבאי שלם, אלא לשים איזה סימן. מכיוון שאני עובד עכשיו את האוכל לגלריה ארליך ויצרתי שני כובעים, אז לקחתי דווקא את הכובע העירום, הכובע הזה, בשני יש איזה תוספת של סיפור שהיא מתחברת לקונטקסט של התערוכה. לעומת זה פה, רציתי להשאיר משהו שבמינימום, זה שני חלקים בסך הכל. וזה לא אופייני לי לעשות בכל כך מעט בשנים האחרונות. אתה יודע, הרי תמיד יש עוד ועוד ועוד ועוד, זהו. עכשיו, למה זה תקוע בקיר? כי היו באמת שתי אפשרויות, או קקטוס, שזה המקום המקורי של הכובע הזה, או משהו אחר, ומשהו אחר הבנתי שזה רק אפשרי פה, כי נכון שנורא קל להיזכר בגולדפינגר, זה מצדיק את המעשה הזה. זאת אומרת, אני בעצם נשען על גולדפינגר בשביל לא להגיד, שמע, רציתי לעשות, אבל מצד שני, איך אני אמה, אני אעמוד כל היום ויחזיק אותו פה עד שיהיה, אז תקעת ואתה פגעו. נורא פשוט.